להכיל את חוסר ההכלה. אם את אומרת, לא, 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 זה לא טוב. להגיד שדתיים גרועים זה לא טוב, כי אם הכל טוב, אז למה את אומרת שהם גרועים? ואם הכל טוב, אז גם להגיד שדתיים גרועים זה טוב. הכל טוב, אם הכל טוב, אז הכל טוב. אתה יכול להגיד, הכל טוב, אבל חוץ מי. אבל לאן בעצם יודעים עם האחדות? שאתה אומר, בעצם אי אפשר להיות נגד אף, להחליט שום דבר? להחליט? להחליט. אז בעצם, לאן אתה חותר שיהיה עולם שבעצם כולם... אני לא חותר לשום דבר. לא, זהו, שזה... אני מנסה להבין מה בעצם... איך העולם ייראה? איך אתה תראה? לא, באופן כללי, נגיד, החללה, שאתה אומר, לא להחליט, בעצם אתה לא לזהות שום דבר, לא להגדיר. אני מבין שזה גם חלק. כן, אבל לא להגדיר, זה אומר שגם הגדרה זה טוב. אבל להילחם במשהו צריך להגדיר אותו, להכליל אותו. נכון, אתה גם יכול להילחם במשהו בלי להגדיר טוב ורע. הצורך להכליל ולהגדיר, יש צורך כזה כדי להגיע למצב מסוים, כדי לעשות שינויים מסוימים. אם רוצים לעשות שינויים? אין, אבל חביל, יש משהו בדבר, כאילו, השפה שלנו היא נפרדות באופן, בחיבור, שיש אפשר בלי נפרדות. כשאני בא ואומר, זה בסדר, מי אמר לך שלא? השאלה היא כאשר אתה אומר את המילה, כשאתה אומר, אני דוגמה, אתה אומר, אני גר ברמת גן, בסדר? עכשיו, איפה אתה גר? ברמת גן. עכשיו, מצד האמת, כשאתה אומר אני גר ברמת גן, אתה אמור לחוות דיכאון. למה? כי לגור ברמת גן, יש לזה יתרונות, ויש לזה גם חסרונות. לכל דבר בעולם יש יתרונות וחסרונות. אוקיי. כל דבר, כשאתה אומר אני בן 30, יש לי יתרון, יש לזה חסרון, כשאתה אומר אני משהו. כל דבר בעולם יש יתרון וחסרון. עכשיו, השאלה היא כשאתה אומר אני גר ברמת גן. אני רווק, אני נשוי, לא משנה, כל נושא. כל דבר ש... עכשיו, השאלה היא איך אתה חווה את זה, האם אתה חווה את זה כצמצום, כהגדרה אני ככה, ובעצם אתה חווה נפרדות משאר הדברים, או שאתה בו זמנית, שאתה גם אומר, אני גר ברמת גן, אבל גם בו זמנית בחוויה שלך, אתה לא גר בשום מקום, גר בכל המקומות בו זמנית. זה הכוונה. האם אתה מצליח לחוות את האחדות בתוך הנפרדות? אוקיי. בן אדם ששואלים אותו איפה אתה גר, ואומר, אני לא יודע איפה אני גר, הוא לא באחדות. זה אומר שהוא בכלל ריחף, הוא לא קשור, כי הוא לא בצמצום. אין לו את השלמות. הוא ברח בכלל. וזה גם תחושה של ריקנות. ברור שאפשר, אתה לא צריך לשאול. תשאל, בלי. אז אני שואל. ראיתי את אחת ההרצאות שלך באינטרנט, ואתה אומר, נגיד, שצריך... הרעיון באמת, זה רעיון, דרך אגב, גם... לא משנה, שפינוזה גם דיבר על אחדות, אני עדיין... אני בעדו לגמרי. לא, בהתחלה דיברנו פה על נושא שיש שתי פרספקטיבות של אחדות. אני מדבר על אחדות אחרת. אז אני שואל, נגיד, אתה אמרת שזה לא פעם ראשונה שאני שומע את זה, שנגיד לקחת לחוש אותו רגש כלפי משהו שהוא נחשב רע, ובאותה מידה לחוש טוב כלפי משהו שהוא... זה לא האחדות שאני מדבר עליה, אוקיי. אז אני אומר, איך בעצם... זה קצת להתנתק מהרגש בעצם. אני לא מדבר על זה, נכון? אני לא מדבר על זה. אז אמרנו, יש נושא מסחר? קודם כל, הנושא זה מה שזורם. סליחה. לא, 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 שנייה, שאמרתי לא מדבר על זה, לא התכוונתי עכשיו לא. אמרתי, זה לא הקונספט שלי. אוקיי. לא, אנחנו מדברים על הכל. אוקיי. הכוונה, האחדות שאני, זה בדיוק מה שבאתי להגיד שאני שולל. אני שולל את אלה שבורחים, אומרים, תקשיב, אתה צריך להגיע לאחדות שבה אתה לא מבדיל בין טוב לרע. תראה, אש. לא תדע שזה שורף. תהיה רעב, לא תדע לאכול. זה לא אחדות, זה סתם. זה בית הקברות מלא באנשים שהם באחדות. הם לא בורחים מאש. אבל בלתי אפשרי מה שאתה אומר. רגע, חכה, אני בא להגיד שאני לא רוצה להגיד את זה. אני רוצה להגיד משהו יותר קשה מזה. עוד יותר קשה. שאתה תהיה בשתי פרספקטיבות בו זמנית. שגם בתוכך אתה לא תחווה שום הבדל בין טוב לרע, שום הבדל. אבל גם שום הבדל, כאילו אתה לא קיים. אתה רוצה לדעת איך אתה אמור להרגיש? למה לא חושב? חכה, למה זו שאלה אחרת? אולי בעצם זה טוב, זה טבעי שאדם ידע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו אתה שואל למה. אבל למה זה לא השאלה. עכשיו אנחנו שואלים מה? אחר כך נשאל למה. עכשיו אנחנו רוצים להגדיר קודם כל.
קודם כל אני רוצה להגדיר, רק נשאל מי אמר שזה טוב, אולי זה רע. זה קצת מפחיד מה שאתה אומר, נגיד אם אדם לא אומר אין טוב, אין רע, בעצם הוא עושה כל מה שצריך כדי לשרוד. לא, לא נכון, הוא לא צריך לשרוד, הוא לא צריך לשרוד יותר. הוא אומר, אוקיי, נגיד צריך משהו, אני אקח את זה מהבן אדם ההוא, כן אני צריך את זה. זה לא נכון. זה כן טוב ורע בעצם. לא נכון, כשאין טוב ורע אין לך רצון. אם אין לך טוב ורע בכלל, אז אין לך שום רצון, אתה אפילו לא רוצה לדבר. אין לך רצון בכלל. איך יכול להיות שאדם לא יהיה לו רצון? זה שאלה אחרת, אבל כן, טוב, אנחנו קופצים, לא, אנחנו קופצים. לא, זה בסדר, אבל אני רוצה כבר להסביר. יש פה שתי פרספקטיבות. אתה רוצה לדעת מה אתה אמור להרגיש כלפי השריפה ביערות הכרמל? תחשוב שאתה לא גר בכדור הארץ, תחשוב שאתה לא גר בשום מקום, תחשוב שאתה לא קיים, תחשוב שלא היית קיים ולא תהיה קיים. מה היית מרגיש? זה מה שאתה אמור להרגיש. תחשוב שאין עולם, אין מציאות, אין זמן, אין מקום. מה היית מרגיש? לא מרגיש. אותו דבר, זה מה שאתה אמור להרגיש. זה בפרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, אתה אמור להרגיש את מה שמרגישים פה. שניים בו זמנית. נגיד עכשיו אתה עובד כדי לשרוד, לאכול, לא יודע מה, בסדר? אז זה בסדר שאתה עושה את זה, יש לנו פה את העולם שלנו. אבל בו זמנית גם בתוכך, בתוכך, לא, זה לא בחוץ. אתה לא אמור עכשיו להגיד, טוב, לא אכפת לי שיגנבו לי, כי הכל קורה מעצמו. הכל קורה מעצמו, אז אני לא אוכל. אני, כמו נגיד דתיים, אלוהים מפרנס אותנו. אם הוא מפרנס אתכם, אז למה אתם אוכלים? שייתן לכם גם להיות סביים בלי לאכול. למה רק בפרנסה, שזה על חשבון מישהו אחר? אם אתה כל כך מאמין בו, אל תאכל, מעכשיו תפסיק לאכול. הרי הוא אלוהים, הוא יכול לעשות הכל. אתה תלמד תורה, ושהוא ייתן לך... לא, שייתן לך... לא, לא, שגם אם יש לך אוכל, אל תאכל אותו. תבטח באלוהים, שאתה תלמד תורה, והוא יעשה לך סביה. יותר מזה, גם למה אתה בכלל לומד תורה? תפתח באלוהים שאתה תדע את מה שכתוב בלי ללמוד. רק תתפלל עליו, תגיד לו, אני רוצה עכשיו בכל כוחי לדעת את מה שכתוב בלי ללמוד. יותר מזה, תפתח בו שייתן לך גן עדן בלי לעשות מצוות. אבל זה הכי הגיוני. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, זה הרעיון הוא פשוט. יש פה שתי פרספקטיבות. מצד אחד תעבוד, כי אתה חי בעולם של סיבה ותוצאה. יש סיבה ותוצאה, אם אני לא אוכל, אני אהיה רעב. סיבה ותוצאה מאוד פשוט. אם אני לא אעבוד, לא יהיה לי כסף לאכול, בסדר? אבל בו זמנית גם תבין שיש פה פרספקטיבה נוספת שבה אין סיבה ותוצאה. שבה כל רגע זה בפני עצמו, ואז תחיה את הרגע, אבל זה בו זמנית. זה לא רק תחיה את הרגע. אם בן אדם רק יחיה את הרגע, הוא לא אמור לדעת איפה הוא גר. הוא לא אמור לדעת איך קוראים לו, הוא לא אמור לזהות את המשפחה שלו, הוא לא אמור לדעת כלום. זה בלתי אפשרי. זה כמו דייק, 30 שניות זיכרון. כן, אתה לא... חצי שניה זיכרון ו... יותר מזה. יותר מזה. לא, זה אין לך, זה כמו ילד שנולד ברגע הראשון במציאות. הוא חי את הרגע, עוד אין לו, הוא לא יכול לחיות את העבר או את העתיד. אנשים שחיים את הרגע. אף אחד לא באמת חי את הרגע, זה מה שאני טוען. אי אפשר, בלתי אפשרי. אתה לא יכול להתקיים. אי אפשר להתקיים, אפשר להתקדם. לא יודעת אם להתקדם. אתה לא אפילו לא יודע איך קוראים לך אם אתה חי את הרגע. כי איך קוראים לך, אתה נזכר. במובן הכי טעות. אתה לא יכול לבנות משהו, אתה לא... לבנות, אתה לא יודע ללכת ימין או שמאלה, כי אם אתה חי את הרגע, איך אתה יודע שהרצפה הזאת לא תיפול? כי למדתי שהיא לא נופלת, אבל אולי היא נופלת. לא, כי פעם למדו אותי שתהום לא נכנסים ורצפות, אבל זה לא הרגע, זה איך אתה יודע מה ברגע הקודם. אבל אף על פי כן כן צריך לחיות את הרגע, שתי פרספקטיבות בו זמנית. אני מגדיר את זה כחוויית השלמות. ולפני שנמשיך לדבר על זה, אני רוצה לחזור איך להגיע לזה וכו' וכו'. אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה הייתה, על המאה אחוז אושר והצלחה, כי זה חשוב העניין הזה. בוא, זה עניין חשוב. הנושא הוא פשוט. אנשים הם גם גאוותנים כמובן, גם שקרנים וגם טיפשים. למה שלושת אלה ביחד? כי הטיעון שלי הוא פשוט. הטיעון שלי אומר שבן אדם יכול להיות מאושר בשלמות. אם הוא יעשה 1, 2, 3, בסדר? ואני אומר, תעשה 1, 2, 3, אני לא מבקש ממך שום דבר, אל תיתן לי שום דבר, אל תאמין לי, שום דבר, לא מבקש ממך, אני אומר, תקשיב, אתה רוצה, אני אלך לשם, תעשה את זה ואת זה ואת זה, תהיה מאושר בשלמות, 100% התחייבות. עכשיו, הבן אדם, זה מזעזע אותו לגמרי. עכשיו, למה זה מזעזע? כי אנשים אומר, מה זאת אומרת? אבל אני כל החיים שלי ניסיתי, ולא הצלחתי. לא רק שלא הצלחתי, אני אפילו לא מצליח לחשוב שיש אפשרות כזאת. ואז, בגלל הגאווה של האדם, הוא לא מסוגל להאמין או להבין שיש מישהו שאולי כן הצליח. הוא אומר, לא, אם אני לא הצלחתי וכולנו לא הצלחנו, מה פתאום שהוא יגיד שהוא הצליח? באיזה זכות? מי הוא שיגיד? כמו שמישהו אמר לי פעם, מה אתה אלוהים? איך אתה מבטיח? אז אני אמרתי לו, גם אם אלוהים יעשה לך משהו, אני יכול יותר חזק ממנו. אין בעיה.
לא, ברצינות. גם אלוהים כפוף לחוקים. יש פה חוקיות בעולם. יש פה חוקיות. עכשיו, מי שלא יעבוד לחוקיות שלי, גם יהיה מאושר. זה מסיבה אחרת. כי אז הוא כבר יוצא מהחוקיות. אם אתה יוצא מהחוקיות, אין לך שום בעיה של עושר. אבל בכל מקרה, יש פה חוקיות מאוד מוגדרת. אחד הדברים הכי חזקים בספרים של רבי נחמן, יש לו בסיפורי מעשיות סיפורים. והוא נגיד אומר שהבן מלך, הבן של הקיסר, רצה להתחתן עם הבת של המלך. בסדר? הוא מדבר שם על נושא של חתונה, שהיה מישהו שרצה להתחתן עם מישהי. ואז האבא לא הסכים. האבא לא הסכים, אני לא רוצה שתתחתנו. אז הבן מלך שאל את הנסיכה, אמר לה, איך נתחתן? אבל אבא שלך לא מסכים. אז היא אמרה לו, אף על פי כן. עכשיו, מה הכוונה של אף על פי כן? מה זאת אומרת שמישהו רצה להתחתן עם מישהי ואבא לא הסכים, או לא אף על פי כן? ובסוף כמובן שהתחתנו, וחייב באושר ובאושר רק את סבם הזה, ובמקרה גם הבן מלך הזה מינו אותו להיות מלך. מה המהות של העניין? העניין הוא שאלוהים במרכאות, סלש המציאות, הטבע, היקום, איך שכל אחד יקרא מה שבא לו, הוא לא רוצה שתהיה מאושר. לא רוצה, הוא כעיקרון החליט, אני לא רוצה שהוא יהיה מאושר. מה הוא עשה כדי שלא תהיה מאושר? הוא החליט שהאדם יהיה לו כתקטר. אני אדבר קצת במישהו פה. אתה מכיר קצת קבלה? אבל אני אדבר קצת מושגים בינו בזה. יש את הנושא של ה-10 ספרות, ויש לנו את הכתר זה העליון, מתחתיו חוכמה ומטה, נכון? ומעל הכתר יש לנו את האינסוף, יש לנו את האינסוף, את הכתר ומתחתיו החוכמה ומטה. אמר רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, הכתר, מה זה כתר? כתר זה משהו שתוחם אותך, תוחם אותך, מחזיק אותך. עכשיו, מה הכוונה? אלוהים שם לך כתר לחוכמה שלך. מה הכוונה? המציאות לקחה את החוכמה שלך, את השכל של האדם, והגבילה אותו, צמצמה אותו. היא לא נתנת לך אפשרות לתפוס את האינסוף. אתה יכול לתפוס רק דברים סופיים. השכל של האדם מוגבל ביכולת שלו להבין את אלוהים. זה נקרא, הכתר הוא לא טוב, הכתר הוא רע. הכתר הוא זה שמגביל את האדם להיות אלוהים. כי אם לא היה כתר... הכתר זה הצמצום. נכון, הכתר זה הצמצום הראשון. כי האינסוף זה האינסוף. ואיך קוראים לצמצום הראשון? הכתר. את מי הכתר מגביל? את החוכמה. מה רבי נחמן אומר? שאם אתה תעשה מה שתעשה, אז החוכמה שלך תיכנס דרך הכתר לתוך האינסוף. אתה על כורחו של אלוהים, אתה תבין אותו. מה שרבי נחמן אומר, עלית למרום שבית השבי, מה שאומר לקיחת דבר בחוזקה. אומר, בכוח הזרוע תיקח. אף על פי כן. אף על פי כן. עכשיו, מה הכוונה? כי הבן והבת, הכוונה השכל, ההפכים, הניגודים, והמלך לא רוצה שהם יתחתנו, אומר מה, אם הם יתחתנו, אז לא יודע מה. והרעיון הוא שבכוח הזרוע, כן, למרות שרבי נחמן באיזה מקום, אי אפשר בכוח הזרוע, אפשר בכוח הזרוע להגיע לאחדות. למה? כי גם אלוהים כביכול הוא כפוף לאמת, האמת היא מעל הכל. זה לא משנה כלום. אדם הראשון נגיד היה טיפש, למה הוא הטיפש? שאלוהים ישים אותו, למה אכלת? אם היה לו שכל, מה הוא צריך להגיד? כי אתה רצית. נכון. מה אתה רוצה ממני? אתה רצית. אכלתי מה? אני בוחר, אתה בחרת. הרי אני אפילו לא יודע להבדיל בין טוב לרע בכלל, אתה שולט בי. אתה שקלת בי את הרצון הזה. נכון, אבל הוא היה חוכמולוג. התחיל להגיד, הוא, זה, שם, הוא לא יאללה, צא, צא מפה. לא חוכמולוג, כמו אמר לך. סתם, מה טיפש? לא, חוכמולוג זה... אפשר גם להגיד שגם אלוהים גרם לו להיות חוכמולוג. עוד פעם, אם זה לא בהחלטו שהוא אוכל, אז זה גם לא בהחלטו שהוא היה טיפש. אם רואים את הסיפור הזה כמו שהוא, ולא באמת אולי כמשל... זה כמשל, אנחנו מדברים, ברור שזה כמשל. אז בעצם הוא צריך להגיד, כדי שזה לא עלילה תתפתח, זה לא מקום שרוצים. אבל אז לא היה עלילה, כזה הוא נשאר בגן עדן. כן, סיפור, זה כאילו מה שהוא רוצה, כי בכל... כי מה שהבנתי זה כאילו, בשביל שהוא ירגיש אחרי זה, אם יש לך דוגמה טוב, את הסיפור הזה, עזוב, אם הוא רוצה מראש, אז הוא מראש היה בורות או איך שהוא רוצה, עזוב, זה לא נכון. אם אלוהים, עזוב, ואלוהים הוא כל יכול, תמיד הוא יכול לחסום לך את הברדק הזה. מה, הוא עושה לך את כל הסיפור, כי הוא לא מסוגל לבטל לך את הרגש של הבושה. אחת השטויות הכי גדולות, זה נקרא נעמד לכיסופים. זה צרות של אלוהים, כאילו. של האלים. לא, אין אלים. אחד. בוא נסתפק באחד. זה כמו אישה, מספיק אחד. כן, אבל רגע. מה באתי להגיד? חייב לשאול אותך את משהו אחד. חבר, כן. אני זוכר שאמר גם, שבעצם יכול להיות שאנחנו מדברים
על פי ההיגיון, אבל יש באמת רמות אחרות של היגיון. אתה דיברת, אתה כתבת על זה משהו באתר? אתה כתבנו על זה? בכלל, בכללי. בכלל, אמרנו, תגיד שזה לא נכון להגיד שיש דברים שנשגבים מבינתנו, שדתיים עמים, שיש דברים שהם למעלה מהבינה שלנו. עכשיו, אני אומר, יכול להיות שיש איזו אינטליגנציה בכוכב אחר. אני לא, אני אומר, לא משנה, יש רעיון כזה, שאולי בעצם הם התפתחו אחרת, אצלם אחד ועוד אחד, זה שווה חמש. אני אמר את זה כל הזמן. אתה אומר? כל הזמן. אז אולי זה...